Slav cake. ושלום לכם צופים קרים, כאן דוקטור מייקל דאל בפרסום סרבר. תגיד את השם של הסרבר? שם של הסרבר מיינד סורד. קודם כל, אוקיי, בוא נתחיל. rules, no cheating, דפוק עכשיו את cheats, no griefing, איפה? זה לא... fly, סליחה, זה לא... לא לקלל, זה לא אני כתבתי. no cursing, no cursing בקיצור. אחרי זה נרשום פה את אוקיי, הצ'יט עכשיו הנכון. תזוז מה-Fireworks VIP. אם אתם רוצים לקנות VIP, פה זה הפייפל שצריך, אתם צריכים לשלם לפחות דולר לדולר. חצי דולר לפחות. אוקיי, ויש לכם פה סשואר, ויש לכם פה jobs join. עכשיו, וולקאם. עכשיו פה בהתחלה עושים כבר קיט סטארטר. אוקיי, עכשיו התקבלנו קיט. כאן פה. זה הקיט. אוקיי, בואו נסביר לכם פה על השרת. טוב, זה אתם רואים... קודם כל בוא אחריי. איזה קודם כל קיט. זה הספאון. טוב. PC. איפה אתה רציני? בוא נראה להם. הנה אתה. אחי, הפורטר של השופ לא עובד, תתקן את זה. אוקיי, כן, קודם כל בילדר, אני מתקן את טסטינג, זה. זה אומר שאנחנו בודקים אותו. אגב, לא דרסתי. תרשום וורקשופ, אם לא טועה. בילדר, אם טסטינג. לא, אז אני אעשה. דקה. אוקיי, אותו בעצם בודקים, אני הפלאגינר. עד יום סקסי אני. אני פלאגינר גם סי-אונר. זה אונר שלנו, אדי ידבר. כן. זה אדמין פה, שזה ניקס, וזה עוד אדמין פסטר. הם לא כל כך יודעים פקודות, ממה שאני יודע, סתם. ווארפ שופ, בוא נראה. הנה, כן, יש פה. אבל זה לא השופ הזאת, זה השופ עם האופסידן וכל זה. לא, אני עכשיו מתקן את כל הפורטלים. אחת לילה אני מתקן. זה לא, נהרס. אוי. כל דבר דורס. חוצפן, אוי חוצפן. אם אני עכשיו אגיד לך משהו, מה שעשיתי פעם אחת, עדיף שאתה תמות. זה בכלל שופ? מה זה בכלל אמור להיות? זה לא שופ, לא יודע, הם בנו את זה. ולמה יש פה ניקס? לא יודע. מה, עלה, הוא מטומטם. לא משנה, נתקן אחר כך, זה שופ. נמצא את השופ בינתיים, כן, יש לנו הרבה דברים לתקן. זה הפרקור. רגע, בוא אני לא יודע איפה השופ. נלך לשופ מפה. איפה זה השופ? אני לא זוכר מה, איפה. הנה השופ, נראה לי. לא, זה לא השופ. עץ, לא? אני זוכר. כן, זה. איפה השופ, שופ. זה בניין סתם. השופ בכלל היה שמה, איך הגעתי לשמה? זה המיני גיים. הנה, נראה לי מצאתי את השופ. לא בטוח, אבל מצאתי את השופ. לא, זה לא, אם אתה חושב היה ירוק, אז זה לא. לא, זה עם הלייברי. זה מין גיים, מה זה הדבר הזה? בוא נפוג את זה, אנחנו מוחקים, זה סתם סתם רגים. כמו שאתם רואים, חדש. אם אתם רואים פה, השרת המאוחסן שלי, אם אתם רואים את הסרגל, זה ככה שאתם מבינים שהשרת מאוחסן, ככה שידברו, לא כן כלום, יש להגים, לא אשמתי, אשמת האחסון. תאשימו את החברה. להאשים את החברה. אנחנו לא אשמים. נראה לי מצאתי. לא, זה משהו אחר. מה זה? אחרי זה נתקן את כל הפורט. אדמין שופ, בקיצור. שופ, אתם שופ. תראו כבר, מתי שאנחנו נתקן, תכנסו לשרת. עכשיו בעצם זה... כל הסרווייבל צנוע. מפוצץ. מה? צריכים דחוף אנטי קלובר, קיצור, עזוב אותי. שמתי בכל הרג'נס, בכל הפרוטקט, שקריפר לא יכול לפוצץ. יש לי הרגשה שזה השופ. לגים, אוקיי, חזר. אוקיי, זה הסרווייבל, זה ה-CT הענקית שאני בניתי, תו קרדיט. סתם. הנה. זה סבבה. זה, כל שטח פה עולה. אנחנו מתלבטים בין 2,000 או 5,000. לא, אני החלטתי איך לעשות את זה. זה תלוי כמה גובה, נגיד גובה, נגיד של 5, של 5 זה 2,000, נגיד של 10 נעלה את זה ל4.
וככה אתה כפולות של 2 קיצור. כן, הבנתי. הבנתם את הקטע. פה זה הפוד. אוקיי? כן, פה זה הפוד פארם. כן, אני חושב. כפי שאתה רואה. PvP מאוד מושקע, אני רוצה לראות לכם אותו. פה עכשיו, איבנט. אני חושב איבנט בחוק, כי הוא עושה הרבה לאגים. כי אנחנו לא צריכים איבנט כל כך, כי זה יותר סורווייבל, פחות... ארפי, זה שרת ארפי. תראה להם את המוד בארנה. אתה מה? כמו בארנה. אחרי זה נעשה את זה קצת יותר מושקע. כל דבר נעשה אחרי זה קצת יותר מושקע. פה זה איבנט מאוד מטומטם, זה מקום ענקי ועושה מלא לאגים עם הקרבב, נוריד את זה. פה זה המוד בארנה. אנחנו הולכים לעבוד. עכשיו בואו נראה לכם קצת משהו. נגיד אנחנו רואים את הסקטון הזה, קודם כל נראה את הדמג' פה. ושתיים, נקבל את העד שלו. נוריד של ספיידר. גם השחקנים האחרים יכולים לעשות את זה? כן, כל שחקן. עכשיו קיבלנו הד. זה מראה ספיידר? תלבש את זה? ספיידר. תלבש את זה? שמתי. ראיתי לב. עכשיו פה יש גם זומבי. הכל. וואי. עכשיו ספאון. אוקיי, הבנתי איך הוא... עכשיו פה יש לכם כל מיני דברים דבוקים שהאדמינים הקודמים לא יודעים לעצור לבנות. כמו ה... תגיד, האדמין סיטי זה באמת... זה לא כל כך ציוני. אדמין סיטי תוקן לנו פה את כל הסרבר, זה מקום גדול עם מלא אמרלד שעושה לאגים, עם מלא גלוסטון ששמו פה, עם מלא בריכות, עם מלא מים. אני חושב שזה... אני צריך להוציא את זה עם מלא דיימונד גם תוקן. נוציא הכל פה. צודק. אחרי זה נוציא. עכשיו פעם ראשונה שאנחנו מדברים על זה. עכשיו יש לנו... עכשיו הסרבר מפורסם גם על שרת אמריקאי. אמריקנו. סבתא. גם ב-FXP וגם אמריקאי. אז זה כל מה שיש לנו עוד הסרבר. אנחנו נבנה עוד דברים, נחשוב מה לא עושה לאגים, מה... תנו לנו רעיונות. ועוד הודעה, כרגע אין לי זמן לעלות סרטונים, אני מלא שאני מלא עכשיו כרגע אין לי זמן כל כך, בגלל שזה סרטון קצר וכל זה, ויש לי זמן, ואין לי מספיק זמן לרנדר אותו, אז אני אעלה. אני מצטער שאני לא מעלה עכשיו הרבה סרטונים. ברגע שאני אסיים את פשוט אני צריך, יש לי מלא מבחנים. במדע יש לי, בעברית יש לי, בהיסטוריה יש לי, בגיאוגרפיה יש לי, בגיאומטריה יש לי, במתמטיקה יש לי, רק בחודש הזה. וחופש פורים שמו לנו 2 ימים עם 800 עבודות. לא טוב. זה הבעיה. אז אין לי כל כך הרבה זמן לעבוד על זה. זה 2 סרטונים, אבל ברגע שאני אוכל אני אצלם, אז נראה לי זהו, נכון? אין עוד מצלם? סיימנו את הכל? הייתי אמרתי זה ברצלונה? לא שאני ברצלונה. אוקיי, אז זה מה שאנחנו עושים עכשיו, זה מה שיש עוד וכל זה. אז אלי תגיד ביי. ביי.